העבודה. אנחנו מבקשים לא תעשו אותו. מאשר לקום כל 2.5. גם תעזבו אותנו בשקט, אנחנו לא מובילים לזה. חוץ מזה, אנשים מבוגרים, חשובים, לקום. זאת אומרת, כל שנייה לקום, זה לא כזה פשוט לאנשים מבוגרים כל 2.5. והרבה אנשים לא חושבים בכלל על המטרות שלהם. זה מדהים שהבאת את זה אלינו. נתת לנו איזושהי מתנה ממך. זאת אומרת, נתת לנו איזושהי ברכה להמשך הדרך שלנו. ששם עשית את זה מדהים. תמשיכי ככה, רק צריכה קצת שדעת לסדר את המהים. צורת ההגשה הייתה מעולה. נכנס רגע לתוכן, אני חושב שבגלל שלקח לך הרבה זמן לחשוב על המשפט, גם בגלל שתרופה דקה להסביר לנו את המשפט. והיה חסר לי סיפור, פחות עובדות, פחות אינפורמציה, יותר סיפור. דווקא לחבר את המשמעות של המשפט, כי כאילו הסברת לנו בטרה של משהו מכירה, משהו כזה, סיפור זוכרים הרבה יותר טוב מהאינפורמציה, כי אז כל אחד מאיתנו אומר, אוקיי, מה איך מוסף של הדובר, אם הסברתי על המשפט, אז גם אני הייתי כל כך בדקה להבין אותו, וזה משהו סיפור שלך שאני חבר אותו לעולם. אבל גם אחד, זה היה נורא יפה, היה בזה הרבה חן. טיפ קטן לקטע הזה שאין לך מה להגיד ואת חושבת, זה פשוט להכניס מילים, גם אם הן לא כל כך קשורות, אבל להכניס, למשל, לחזור על משפט, לחזור על המילה עוד פעם, ובינתיים בראש לחשוב על מה את רוצה להגיד בהמשך. כדי שלא... להרוויח זמן, כדי שלא יהיה קטעים שאת... מתוך מחשבה לקהל. מתוך מחשבה לקהל, שהקהל יושב ומחכה, וזה מתחיל להרגיש קצת לא נעים, וברגע שאת מדברת, את מרוויחה זמן ואת יכולה לחשוב ותכנן את המשפט הבא. אבל זה היה נורא יפה, והיה בזה הרבה חן, וכיף לראות שונים, כל אחד מהדברים השונים שלו, גם לך יש יתרונות. טוב, בכל אופן אני אסכם. זה היה נורא יפה, כאילו היה לך הרבה ביטחון, וכל ההומור והכל, זה היה גם מצחיק. משהו שמאוד אהבתי, זה באמת הקטע הזה ש... לא יודע, אולי לא התחברת טיפה למשפט, אבל אתה ידעת לסלף ולהביא את ההפך. זאת אומרת, שהיה את הקטע הזה הכל, ואז לא אמרת, כמו שענה למשל, שהיא לא התחברה למשפט, ואתה ידעת ממש מה לעשות עם זה, זאת אומרת, ומה קורה כשאנחנו לא מתכננים, ואז לקחת את כל השיחה למצב שאנחנו לא מתכננים, ואתה דיברת על מה שרצית לדבר, למרות שזה לא היה בדיוק מה שכתוב. כמו שאמר ביבי, לא זה. וזה היה מצוין, זה דבר שלשמר אותו, זה ממש יכול לשפר לך, זאת אומרת, בכלל באופן כזה לשפר הדרכות של מצבים כאלה שאתה בא לדבר על משהו שאתה למעשה רוצה להעביר מסר אחר לגמרי. יש לי 3 שעות מתקדמים, כי ההגשה הייתה מצוינת. הראשונה זה אם אתה רוצה להשתמש בשמי שאתה אמר קודם, אם אתה יודע שאתה רוצה להשתמש במה שאמרתי קודם, אז תגיד, או תשאל מישהו איך קוראים לי, אז תגיד כמו שיניב אמר קודם, זה גם אני ישר מתעורר. אתה רואה את הפתק שחילקתי בדיוק, אז אנשים אוהבים להגיד את השם שלהם. 1, 2, הדף, אתה שמת אותו ואז רצית לחזור עליו, אז אמרת, התחלת להגיד את המשפט ומה שכתוב שם, כן? אתה בעצמך כאילו יוצר זלזול במה שכתוב שם, ועכשיו בוא נדבר איתכם דקה, לא משנה מה, כן? דבר שלישי, יש נטייה, רובנו פה מדריכים ויועצים וכאלה, שאנחנו נותנים על הרצאה. אני חוזר על זה שעדיף תמיד סיפור על פני אינפורמציה, וגם פה אתה נתת לי פה כאילו קואוצ'ינג בדקה, כן? אז תן לי סיפור, תספר על עצמך, תספר עליי, תספר על כולם, תספר מה עבר לך בבוקר, תספר משהו, כן? אבל כולנו פה חווים את זה ויש נטייה ישר להתחיל לעצור. בגלל זה גם אתה לא ספר לשם דקה, אתה יכול לדבר 10 דקות, אם היית הולכת לטסה ככה, אתה היית פשוט לדבר, הייתה עכשיו בהרצאה. אתה לא בהרצאה, אתה בדקה תחלוק איתנו משהו. אנחנו נעשה את הדפק הזה. יש את הזיכרון שלי. ההופעה שלך הייתה מספק פאב, בואו נעשה צחוק. זה מיליון. ישר חושבת איך אני הולכת להיכשל במבחנים שלי, או עכשיו כשאני עומדת, אז אני אומרת, וואו, איפה אני אכשל עכשיו? אבל אני אומרת, וואלה, אני זורם, זה מה שעכשיו אני עושה היום, זה מה שאני מנסה לעשות יותר נכון. אני מנסה לזרום עם כל דבר שיש עכשיו בחיים שלי, ולמה אתה מצלם אותי ככה עכשיו ישר לדעת? זה משהו. או ללמוד בגללו. או ללמוד בגללו. אז שמי אריאלה, ואני בן אדם שטועה הרבה בחיים, טועה בעין, ומכל טעות שלי אני לומדת המון, ואני מנסה ליישם את הטעות, איך אני רואה אותו כהצלחה. הילדים שלי שזה בסדר להיכשל, ומכל כישלון אנחנו נלמד ונראה מה אפשר לעשות אותו הלאה. אני תמיד אומרת לילדים שלי
שאני מעדיפה שהם יגלו לי את כל... לא נורא עם נכשלים, כל כישלון אפשר לצמוח. רציתי לצלול פה שעתיים עכשיו. בהרגישה, אנחנו הולכים כל מיטה. האמת, את זה אז אני בלי קשב, ואני לא מבינה שאני זה לא יכול בערוץ 22. לא, זה לא קשור, אני מאוד, גם כשמצלמים אותי, גם כשזה, אז זה משהו שאני נורא נרתעת. זה מצלם להכניס לך הרבה רעש. כן, הרבה רעש. ברגע שקלטתי אותה, כי קודם הוא ישב ולא ראיתי, ופתאום קלטתי בשנייה, כי כשהוא ישב, אם הייתי ממשיך לשבת, לא הייתי רואה אותה. ובגלל שנעמדת מאחוריה, פתאום זה הכניס לי המון רעש. המון רעש זה הכניס לי. ניסיתי לסדר את המחשב, המשכתי לזרום מנות, דיברתי כבר בהקשר למה שרציתי לדבר, אבל... זה כבר איבד גם את ה... כן, ניסיתי לסדר את המחשבה שלי שוב, אבל זה רציתי להגיד משהו. אנחנו רובנו מרצים ויוצאים לזה. לא, זאת לא בהרצאה. אני לא באה מהתחום הזה. לא, אני הלכה אחת מהצד שלך, כי הלכה לסיפור. מה? תשוקו, הלכה ניסיתי. מה שהתכוונתי זה במקום להגיד 10 פעמים אני טועה, צריך סיפור אחד של טעות ושל כישלון אני לוקחת את זה, אמרת את זה קודם. כן, זה לשמוע עכשיו. אני אומרת, סיפור, יזכור, סיפור אחד. את לא צריכה 10 פעמים להגיד לי, אני נכשלתי, קנאתי, סיפור אחד. את לא צריכה לעשות את הקלוז'ר, כי אני דעתי ישר כבר בסיפור, לא צריכה מסקנה הסופית. שהיא רק חזרה על המשפט הראשון. בדיוק. קודם כל, הנוכחות שלך, תופעה, שעברה, יציבה של פרט. הקטע הזה, אני פחות מתייחסו לזה. משהו שכן הפריע לי. היה המון שליליות באוויר, הפסלון נהפך מהשיחה. אני כל הזמן חושבת איפה אני הולך לטעות, גם לפשל, וכל הקונספט צריך להיות ביי. רציתי שיהיה, אני טועה המון, ומתפתחת מזה, אבל פה המשקל. המשקל היה ממש בקטע של משהו מתפרק ולא עובד וזה, ישר עליו, קצת עובד. אני טועה המון בחיים שלי. כל השאר שם, פתחות, התמודדות, הצלחות, גדילה, צמיחה. רק עוד דבר שיקרה, תעשי כל מיני, תעביר כל מיני הרצאות, אנשים יצלמו אותה. אם אני אסכים. ואם את תהיי בפורום של איזה 1,000 איש, וביניהם יהיו אנשים עם מצלמות, לא תמיד תוכלי להגיד באמצע ההרצאה שתפסיקו לציין. תוכלי, זה רבות דרות. אני לא אהיה שם אולי. לא, בסדר, אני צריכה לחשוב את זה. אז את מגבילה את עצמך להרצאות קטנות שאנשים לא מצלמים. אתה תוכלי להופיע בטלוויזיה תקשורת. רצית להגיד משהו? כן, דבר אחד, חוץ מזה שאני מנסה שהפרעתי, המצלמה זה דבר חשוב להגיע אליו, בגלל שאחד הדרכים הכי חזקות להתקדם היום זה בעזרת המצלמה הזאת, בעזרת היוטיוב, דברים אחרים. אז הנה הכנה. ואפילו שהבנתי מה קורה, ואז קלטתי. וזה מה שכאילו זרק אותי, כאילו לקחתי. סוגדים, לסיכום ישיבה זה מצב לא בריא כל כך. אתה אמרת כל קשה? בדיוק, זה של אני רוצה להגיד. מה, גם קשה לדבר כאילו? לא, ככה לדבר החוליות, ואיך קוראים לו? לא איזה בכוונה או לא, אבל הרשת אותי. טיפ קטן, באת איתה. כן. לא הרגשתי כאילו... אבל זה ליגה, המשחק הזה מהסיפור הטיפה קומי למשהו כאילו... אקדמי לגמרי, משהו כזה קשור. אנחנו היינו בשיחה איתך, אז אנחנו יודעים למה אתה מספר את זה, זה המקצוע שלך, אז זה היה במקצוע שלו, כן? זה פשוט היה מרתק, זה פשוט באמת, ומה הייתי בדיוק לוחץ שם, ובאמת אני לשמוע עוד. טוב, באמת, זה מאוד מפתיע ומרתק.